מחר בשעה 7 יצטרפו עדי הכדורגל עם חת הדיוק, שיפתחו בצעדה משכונת התקווה ועד לשדרות רוטשילד. נמצאים איתנו באולפן יוזם הצעדה ויושב ראש ארגון בני יהודה כפיר עמר, וחבר ארגון האוהדים במכבי תל אביב שי מזרחי, ערב טוב לשניכם. יצחק, כבר היינו קצת מככב אצלנו בכתבה על הדרבי. כפיר, אנחנו נתחיל איתך, אתה באמת יוזם את הצעדה הזו, מאיפה הגיע הרעיון? קודם כל, אנחנו כארגון אוהדים, מעבר להיותנו אוהדי בני יהודה, יש לנו גם ערכים חברתיים. אנחנו תושבי השכונה, הדם שלנו הוא חברתי, אז באופן אוטומטי אנחנו מתחברים לדברים האלה. ישבנו החבר'ה ואמרנו, אנחנו רוצים להיות גם בעניין הזה, כי המצוקה היא מאוד גדולה והיא נוגעת לכולנו. והחלטנו להתארגן, כי אנחנו כארגון יש לנו כוח להוציא את האנשים החוצה. ואמרנו, נאגד את כולם, נעשה קואליציה של ארגוני האוהדים, נתקשר לחבר'ה, נצרף אותם לתוך העניין הזה, והעניינות הייתה ממש מרגשת. התקשרנו לחבר'ה ממכבי, התקשרנו לחבר'ה מביתר ירושלים, מכבי חיפה, וכולם אמרו, אנחנו איתכם, המחאה היא של כולנו, מחאה צודקת, מחאה חברתית, וכולם מצטרפים. שאני אשאל אותך, אבל למה בעצם צריך צעדה נפרדת? למה בעצם לא יצטרף לשאר הצועדים? הרי אתה יודע, אוהדי הכדורגל הם חלק אינטגרלי מהעם, לא? קודם כל, הצעדה היא של כולם, יבואו מכל הקבוצות ויצרפו, אני מאמין, עוד אנשים שלא קשורים לכדורגל. אני אומר עוד פעם, כמו שהוא אמר, יש מצוקות אמיתיות בעם הזה. אני בתור אוהד או אזרח שגדל בשכונות, רואה באמת המון מצוקות. ואנשים לא מסוגלים לגמור את החודש, ואני רואה גם מה קורה עם הרופאים, מה קורה בבתי החולים, ואנחנו, אני חושב, כאוהדים, כמו הסטודנטים, כעוד אנשים מהציבור, חובתנו גם לעשות את הדבר הזה, כאילו, זה מאוד חשוב, אני חושב, באמת. ספור לנו קצת על הלוגיסטיקה לקראת העניין הזה, איך אתם גם יוצרים איזושהי התעוררות לקראת הצעדה, מה הצפי? איך מגייסים את האנשים, כמובן. אז קודם כל, אנחנו, כמו שאמרתי, התגייסנו כל החבר'ה דרך הארגונים. ארגון יש לו כוח להוציא אנשים החוצה. היום אנחנו הולכים לחלק פליירים בשכונות וגם בשדרות רוטשילד, שהם הצטרפו אלינו ביחד. מגיעים אוטובוסים מכל רחבי הארץ, גם מבאר שבע, גם מקריית שמונה, גם מחיפה, גם זה. גם תושבי השכונה עצמה שהם מארגנים את כל העניין הזה, אנחנו יחד איתם, נכנסים ככוח, ואנחנו הולכים להביע את המחאה שלנו. מה הצפי שלכם? עכשיו, עוד דבר אני חייב להוסיף. כן, ודאי. המחאה הזאת יוצאת מהשכונה בגלל סיבה אחת. קודם כל, המצוקה שם היא מצוקה אמיתית. ודבר שני, בשכונה שאנחנו יוצאים למחאה, אי אפשר לבוא ולהגיד לנו שזה פוליטי או מפלגתי. כי השכונה זה מעוז של הימין, והמצוקה היא גם שמה, במיוחד שמה. אז לכן את זה אפשר כבר לבטל. אז לכן זה יוצא משמה, השכונה זה סמל חברתי, ולכן כולם בחרו לצאת מהמקום הזה, מהשכונה. אם יש תחומים בכדורגל שאתם חושבים שגם כן ראויים למחאה, או שאת הכדורגל אתם שמים בצד במקרה הזה? קודם כל זה צעד ראשון. צעד ראשון. אנחנו זה עיריית פתיחה של איחוד שלנו, של אוהדי הכדורגל, למחאה. ואני מודיע חד משמעית, גם בהתאחדות וגם לראשי הכדורגל. ברגע שאנחנו מתאחדים עכשיו, אנחנו נתאחד עוד מעט, וזה יבוא בקרוב, גם לגבי מחירי הכרטיסים, גם לגבי מחירי המינויים, וגם לגבי מתקני הכדורגל, שאנחנו רוצים שזה יהיה מתקני הכדורגל הכי טובים שיש. שי, היו ביניכם כבר איזשהם שיחות ראשוניות על איזה דברים שווים עוד מחאה, מה אפשר לעשות? לא, כמו שהוא אמר, אני חושב שמחירי הכרטיסים גם עוד פעם מאוד גבוהים, וכל הקטע שאין הרבה, אין כרטיסי נוער כמעט במגרשי הכדורגל. ועוד פעם, זה גם דרך למחות. וכמו שהוא אמר, הדבר, אין פה שמאל ואין פה ימין. אני באמת, הצבעתי לביבי נתניהו בבחירות האחרונות, ומאוכזב קשות מהדרך שלו. שומרים את זה חברתי. אה? שומרים את זה חברתי. כן, אנחנו שומרים את זה חברתי, ולביבי יש הזדמנות לצאת פה גדול. בוא נקווה שהוא ייקח אותה. טוב, כפיר עמר, שי מזרחי, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. בהצלחה עם הדבר הזה. כמובן.